ולעניין אחר. רגע לפני החופש הגדול, שבתו מורי בית הספר הפתוח דמוקרטי ביפו בשל תנאי העסקתם ובשל דרישת העירייה להעסיק אותם באמצעות החברה העירונית יובל חינוך, שמשמעותה הפיכתם לעובדי קבלן, תוך שלילת תנאיהם. בתחילת השנה קמה כאן התארגנות עובדים. 28 מורים התאגדו דרך כוח לעובדים, במטרה לנהל מסע ומתן עם עמותת ההורים שמפעילה את בית הספר, כדי להשוות את התנאים שלנו לתנאים של משרד החינוך, כדי לתקן כל מיני עוולות שנעשו כאן. הרבה זמן ניסינו להיכנס למסע ומתן, וכמה חודשים אחר כך, כשסוף סוף הסכימו לשבת איתנו, נודע לנו שעמותת ההורים עומדת לפטר כמעט את כל המורים שהיא מעסיקה, ולהציע להם לחזור לעבוד בבית הספר, רק באוטסורסינג של חברה עירונית בשם יובל חינוך, בעצם בתור מורי קבלן. דרישת העירייה הגיעה ככל הנראה על רקע תביעה משפטית של אחד ההורים לאחר פרסום מסקנות מבקר המדינה בדבר תשלומי הורים. עמותת ההורים שמפעילה את בית הספר פנתה בבקשת סיוע לעירייה, וזו החליטה להעביר את העסקת המורים לחברת יובל חינוך. אנחנו לא רוצים להיות עובדי קבלן, אבל אנחנו מבינים שכרגע אין ברירה אחרת, או לפחות זה מה שמוצג לנו, ולכן אנחנו מוכנים להיות עובדי קבלן, אבל אנחנו רוצים להיות מוגנים בתוך זה, כי יובל חינוך היא חברה שיש לה היסטוריה מאוד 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 מדאיגה לעובדים, והדרך היחידה שלנו להגן על עצמנו היא להיות ועד יציג, וועד שיש לו את הזכות החוקית להגן על הזכויות של העובדים. בלי להתכוון, מצאו עצמם המורים וגם ההורים תחת מכבש הלחצים של העירייה, ואינם יודעים מה עתיד להיות גורלו של בית הספר. ההורים מרגישים כאן בין הפטיש לסדן, ולמעשה הדרישה הזאת של העירייה, מעבר לזה שהיא לא מוסרית ועומדת בניגוד לכל הערכים הדמוקרטיים שעליהם אמור להתבסס בית הספר הזה, היא פשוט לא חוקית. אסור לאף מעסיק, ובמיוחד אם זה גוף ממלכתי או גוף ציבורי, לפעול כנגד התארגנות עובדים ולהתנות המשך העסקה של עובדים בעצם בזה שהם לא היו מאורגנים. מפחידים את ההורים וזה עובד, וזה יום מאוד עצוב לדעתי. מעיריית תל אביב נמסר כי לא נחתם שום הסכם על פיו מורי בית הספר יועסקו על ידי יובל חינוך. חוסר הוודאות ילווה את קהילת בית הספר ביפו לאורך חופשת הקיץ.